טוב, סיכום לפעם הקודמת. אנחנו התחלנו בפעם הקודמת, הייתי אומר ברור שיקח לנו זמן ברוך השם, ובעזרת השם ברור של להבין את ההבדלים ואת הניגודיות שבין הזכר והנקבה, שהפך לאיש ואישה ובעיקר הפך לאדם וחווה כמו שדיברנו. ואם המפגש הזוגי הוא בעצם מפגש בין שני ניגודים, עד כדי כך שכמו שראינו בנציב, האישה נקראת חווה, ויקרא האדם שם אשתו חווה, במובן הזה של חיוויה, של נחש, ונחש הוא יצר הרע וכולי, כלומר, בלשון הנציב, הרגש בטוב ורע לעצמה, במילה אחת, אגו, גם הוא יש לו אגו, אז שהם בעלי אגו. אז למה היא דווקא נקראת חווה? כי הייתה עם כל חי. יש כאן שני פירושים כמו שאמרנו. פירוש אחד, חווה מלשון יצר הרע, שהביטוי הכי קיצוני ליצר הרע זה האגו, האינטרס, הנגיעה. אז במובן הזה גם הוא וגם היא שני נחשים. אז למה דווקא היא נקראת חווה והוא לא נקרא חו או משהו כזה? כי יש כאן עוד צד שני. כי חווה, לפי הנימוק של התורה, היא הייתה עם כל חי. ולכן יש לה חיים, הייתי אומר, חומריים רחבים. היא האימא של החיים, כמו שהסברנו. כי יש לה פוטנציאל, בגלל שהיא יותר אלוקית, יש לה פוטנציאל לגלות את האלוקי בתוך מרחב החיים החומרי הגדול הזה. לכן דווקא היא נקראת חווה. אבל מהצד של הנגיעה והאינטרס והאגו, שניהם נקראים נחש בהקשר הזה. בסדר? אז מה שהתחלנו לברר בפעם הקודמת, זה היות ויש כאן שני סוגי נשמות, שיש ביניהם ניגודים כל כך משמעותיים, במחאות שני נחשים, אז אנחנו רוצים לעסוק בכמה מסוגי הניגודים בין אדם לחווה, בין איש לאשתו או אדם לחוותו, כדי באמת קודם כל להכיר את הניגודים האלה, ובית שכשנבנה את היחס הנכון, את היחס השלם, את היחס הזוגי השלם, אז א', לא נהיה לא מודעים להבדלים האלה ולניגודים האלה, ובית גם נדע איך להתמודד עם זה. איך באמת אנחנו יוצרים אחד, כמה שניתן בעולם הזה, שהוא בעצם מורכב משניים כל כך שונים וכל כך מנוגדים. בסדר? אז התחלנו בפעם הקודמת, בסוגיה הראשונה שאנחנו רוצים לעסוק בה, ההבדל העקרוני בין האיש לאישה, במובן הזה, או בין אדם לחווה לפי השיעור הזה, במובן שהאישה מברכת שעשני כרצונו, ואילו האיש מברך שלא עשני אישה, ואז התחלנו את דברי הרב בעולת ראייה, שכשהקדוש ברוך הוא ברא סוגי נשמות בעולם, או לפני איש ואישה או אדם וחווה, הוא ברא סוגי נשמות, שיש כאלה שמרכז הכובד שלהם הוא יותר להיות פועלים על המציאות, ויש כאלה שמרכז הכובד שלהם הוא להיות יותר נפעל, מהמציאות. עכשיו, כמובן שהמציאות היא לא שחור לבן או פועל או נפעל. כל אחד מאיתנו כולל הרבה צדדים באישיות שלו, ובוודאי גם בכל אדם. יש צד יותר פועל ויש צד יותר נפעל, יש צד יותר אקטיבי וצד יותר פסיבי. אבל יש אנשים, כל אחד מאיתנו, שמרכז הכובד שלהם הוא דווקא הפעילות, ויש אנשים שמרכז הכובד שלהם הוא דווקא הנפעלות. למשל, חזל אמרו, ביחס לסוגיה אחרת לגמרי, שאברהם ויצחק, אברהם הייתה לו אישיות יותר פועלת, ויצחק הייתה לו אישיות יותר נפעלת. וזה בא לידי ביטוי באופן מאוד קיצוני בעקדה, כפי שנקרא, השבת, שאברהם אבינו היה פועל את העקדה, ויצחק אבינו היה נפעל בעקדה. עקדת יצחק. בסדר, אז העקדה היא דווקא נקראת על שם הנפעל ולא על שם הפועל. אף על פי שלכאורה הניסיון הוא יותר על הפועל, או לפחות לא פחות אצל הפועל. בסדר, צריך להבין למה דווקא עקדת יצחק ולא עקדת אברהם. בסדר, סוגיה. בכל אופן, אז אנחנו לא מתפלים על זה, זה לא מפתיע אותנו, שכשהקדוש ברוך הוא ברא בני אדם, הוא ברא אותם, וכשכל אחד מהם יש לו את מרכזי הכובד האישיותיים שלו. לכן זה לא מפתיע אותנו שאחד ממרכזי הכובד האישיותיים שמבדילים בין בני אדם, זה היות האדם פועל או נפעל. בתוך, הייתי אומר, המבט הכולל הזה, יש גם הבדל עקרוני כמרכז כובד בין איש לאישה, שהאיש הוא יותר פועל והאישה היא יותר נפעלת. זה לא אומר שהאישה לא יכולה להיות פועלת, היא חייבת להיות פועלת בגבולות הגזרה של האישיות שלה, אבל היא ודאי לפני שהיא פועלת ואחרי שהיא פועלת, ואפילו אם היא תהיה ראש ממשלה כמשל, יש לה את צד עמוק מאוד בנפש של נפעלות, של היותה מקבלת רשמים ולא רושמת את המציאות. וזה בא לידי ביטוי למשל בתכונות הנפש הנשיות, הדינות, כמו למשל הדינות, היכולת להכיל, היכולת לקבל, וכל מה שדיברנו פה, לעומת האיש, שמרכז הכובד שלו יותר פועל, יותר אקטיבי, דרכו של איש לכבוש, אז הוא יותר מאבקי, הוא יותר נצחני, הוא פחות יכול להכיל, הוא פחות יכול לקבל, באופן כללי. זה לא אומר שלאיש אין את התכונות, או חלק מהתכונות הנפעליות, ולאישה אין את התכונות הפועלות, כפי שאמרנו.
אבל כמרכז כובד, אני חוזר ומתקדם. הנשמות בגורל חייהן, מקור אחד בדף שלנו, הנשמות בגורל חייהן מחולקות הן לפועלות ולנפעלות. כלומר, לפועלות, לרושמות את החיים ואת הווייתם בכל מכמניהם, רושמות, כלומר יוצרות רושם על החיים וכו', חוקקות על החיים, ולנרשמות מהן, לאלה שנפעלות על ידי החיים. אומר הרב, וזהו ההבדל העצמי שיש בנפש האיש הפועל, החוקק, הכובש והמדביר, ובין נפש האישה הנרשמת, הנפעלת, הנחקקת והנכבשת והמדברת בהנהגתו של האיש. אני מסכים שהרושם הראשוני של כל המשפטים האלה הוא לא כל כך חיובי כלפי האישה. כלומר, הוא נראה כביכול שהאישה זה איזה סוג של, אני אומר את זה בצורה קיצונית, אישיות חסרת אישיות, איזה מין חומר גלם כזה, שהאיש, אם אפשר לומר, רושם בה את צורתו. מעין בלשון של המהר"ל, שהוא כותב הרבה מאוד פעמים, שהאישה היא חומר והאיש הוא צורה, לא במובן של חומרי ורוחני, ולכן, כמו שאמרנו, כבר אין סתירה, אין מחלוקת בין הרב קוק למהר"ל, שהרב קוק טוען שהאישה יותר רוחנית, ונראה את כל זה בהמשך בצורה יותר מסודרת, והאיש הוא יותר חומרי, אלא במובן של חומר כחומר גלם. והאיש הוא צורה במובן שהוא מצייר בחומר הגלם הזה. בסדר? כמו שדיברנו פעם שבה, אלישך תשוקתך. אז אם כן, אני מסכים שהמשפטים האלה נשמעים, משפטים כביכול לא רלוונטיים לדור המודרני שבתוכה אנחנו חיים. איזה פרימיטיביות עתיקה, שהאישה איזה סוג של נפעלת. עוד פעם, אני חוזר לפרימיטיביות העתיקה כמשל. בבית, מכבסת עולה, מכבסת עולה, והאיש הוא הולך לכבוש את העולם, והוא הולך עכשיו להביא פרנסה וכו'. זה נשמע כלפי חוץ כאיזושהי מציאות, הייתי אומר, שהיא לא רלוונטית למציאות שלנו, איזושהי הגדרה שלא רלוונטית למציאות שלנו. אבל תכף נראה שזה מאוד מאוד יסודי ומאוד עמוק, ולכן המעלה של האישה, ותכף נראה באיזה חבורה היא נמצאת האישה, בהקשר הזה של הנפעלות, היא דווקא היא אותה נפעלת. זה החידוש הגדול, זה המעלה הגדולה, זה השיא. תכף זה יתברר. שהיא יותר נפעלת. תכף זה יתברר. עכשיו, כדי להבין את זה, אולי בואו נעצור פה רגע, ונקפוץ למקום מספר 2. שם אנחנו נתחיל סוף סוף קצת להבין באמת על מה מדובר פה. אולי לפני מקור 2 עוד חצי משפט, תראו רגע, החצי השני של מקור מספר 1. נשים אומרות ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי כרצונו. אני אקרא רק את החלק הראשון שקשור עכשיו לשלב שלנו בשיעור הזה. אומר הרב, עם כל היתרון של האיש הפועל והרושם את רשמי השפעתו ומפעלותיו בחיים ובעולם, נכון, זה שאתה פועל, רושם, כובש, מדביר, מחוקק, בוא נעמק קדם, יפה, זה מעלה גדולה מאוד. הנה, יש לעומת זה גם כן יתרון לאישה הנפעלת. מה היתרון בנפעליות הנשית? שהיא עשויה בתכונה כזאת של קבלת רשמים, היא מסוגלת להיות מתפעלת, נרשמת, זאת אומרת, באופן כזה, בזה שהפעולות והתעוררות המעשה העצמיות ירשום האדם על ידן, כלומר האדם הפועל, עכשיו מדובר על הזכר, האדם הפועל, זה שהוא פועל ומתעורר למעשה, ירשום האדם על ידן בצמצום של כוחו החומרי והרוחני, תכף נסביר את זה, ולפעמים, ויוכל לפעמים לסור על ידי זה, מהמגמה האלוהית העליונה. זה נשמע פשוט, תכף שזה עמוק, תכף. מה שאין כן התכונה הנפעלת של האישה, כשהיא ישרה, היא עלולה להירשם ולהיפעל מתכונת השפע של המעשה אשר עשה האלוהים, מהתכונה הישרה כאשר עשה את האדם ואת העולם, את התוכן החומרי והרוחני שבהוויה, ישר, מכוון לרצונו העליון הפשוט והישר. לכן היא מברכת, על כן מברכת היא האישה, בהודעה על חלקה הטוב שעשני כרצונו, אתה עשית אותי כרצונך, אני יותר מכוונת לרצונך. עכשיו, כדי להבין את זה, נלך רגע למקום מספר 2. הקדמה. אנחנו יודעים שהייתי אומר ככה, השורשים הרוחניים שמהם הופיעה המציאות שלנו, נקראים על פי הקבלה ספירות. ואנחנו יודעים שעל פי הקבלה יש 10 ספירות, שכל אחת מהן נחלקת ל-10 ספירות, עד אינסוף. בסדר? אפשר לקרוא במילים יותר פשוטות למילה ספירות או ספירות, אפשר לקרוא לזה מידות. זאת אומרת, יש לקדוש ברוך הוא במחאות, הייתי אומר ככה, הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך 10 מידות יסודיות, ודרכם, דרך המידות האלה, שגם הם גילוי שלו, הוא אחר כך מלביש את המידות האלה בביטויים מעשיים. למשל, אפילו במובן שלנו היום, המידות בנפש האדם, למשל דוגמה, המידות שבנפש האדם הן פנימיות,
והמידות האלה הם המניע לפעול פעולות חיצוניות מכוח המידות. למשל, אדם שהוא נדיב, אז הוא יעשה פעולת צדקה. אז פעולת הצדקה החיצונית היא תוצאה של מידת הנפש הנדיבה שיש באדם. אז המידות זה יותר פנימי, וההופעה החיצונית זה אלה הפעולות. כמו שרמה כותב בשמונה פרקים. אז הפעולות צריכות להיות תוצאה של מידות. אז הספירות האלוקיות הן בעצם מידות אלוקיות. עכשיו, המידות האלה, כמו שאמרנו, יש סך הכל 10 מידות. המידות האלה מחולקות בכל מיני חלוקות, על פי המקובלים. החלוקה הפשוטה ביותר, המידות מחולקות, הייתי אומר, לשלוש קבוצות שיש לפחות שתי אפשרויות איך להסביר אותן. החלוקה הבסיסית אומרת, יש את המידות של צד ימין, יש את המידות של צד שמאל, ויש את המידות של האמצע. בסדר, אני אקח את הדוגמה הידועה יותר. חסד, צד ימין, אברהם אבינו, למשל כדוגמה, גבורה, יצחק אבינו, כדוגמה, צד שמאל, ותפארת יעקב אבינו, שהוא הכולל, המכליל, את החסד ואת הגבורה. בסדר, זאת חלוקה אחת, ימין, שמאל, אמצע. חלוקה שנייה, שאני רוצה להתעכב עליה עכשיו, היא החלוקה, יש שלוש ראשונות, אם תראו בספרים ג' ר', זה נקרא ג' ראשונות, גר, ג' ראשונות, אנחנו לא לומדים קבלה, אל תדאגו. והשש אמצעיות, אם תראו בספרים, זה נקרא וק, וו קצוות, חוכמה בינה דעת, ג' ראשונות. חסד גבורה תפארת נצח, עוד יסוד, זה שש קצוות. והמידה האחרונה, היא מידת המלכות, היא קטגוריה בפני עצמה. אם כן, ג' ראשונות, ו' קצוות, מידת המלכות. יפה. עכשיו אנחנו רוצים קצת להתעסק עם מידת המלכות. אם אנחנו מסתכלים רגע על החלוקה הזאת, אפשר לעשות עוד חלוקה בתוך החלוקה הזאת. מידת המלכות היא מידה שונה מכל תשע המידות שלפניה. במה היא שונה? כל מידה, כשמה כן היא, יש לה את המידה שלה. כלומר, מידת החסד, למשל דוגמה, היא רק חסד. מידת הגבורה, היא רק גבורה. כמובן, עוד פעם, זה לא מדויק, כי כל מידה היא מחולקת לעשר מידות, ולעשר מידות, איזה חסד בגבורה, גבורה בחסד, וכולי, כמו שאנחנו אומרים בשפת העומר. אבל בגדול, ברעיון פנימי, ברעיון בסיסי, כל מידה מתוך התשעה הראשונות, התשע הראשונות, היא עומדת בפני עצמה. הייתי אומר את זה בשפה יותר פשוטה. לכל מידה יש את האופי שלה. אז אם למשל מידת החוכמה היא חוכמה, אז היא לא בינה. אם מידת הבינה היא בינה, אז היא לא חוכמה. הדעת היא ההכללה של החוכמה והבינה, אבל היא לא חסד. מידת החסד היא חסד, היא לא גבורה. הגבורה היא גבורה, היא לא חסד. וכולי זה הדרך. חוץ ממידת המלכות. מידת המלכות, חכמים אמרו, תרף נראה כתוב, לטלה מגרמה כלום. תרגום? אין לה מעצמה כלום. מידת המלכות, אם אפשר לומר, היא מידה חסרת מידה. עכשיו זה נשמע רע. זה נשמע כביכול שמידת המלכות אין לה אישיות. אומר הרב, תכף נראה, זה פשט הסוד אם אפשר לומר, שדווקא מפני, עכשיו הנקודה, דווקא מפני שלמידת המלכות אין אישיות משלה, היא מסוגלת להיות כלי להכיל בתוכה את כל המידות. ולכן כתוב בחלק מהספרים, שמידת המלכות נקראת על פי הקבלה ים. למה? כי כל הנחלים זורמים אל הים. אז נחל א' הוא א', ונחל ב' הוא ב', ונחל ג' הוא ג', וכו'. והים הוא כל הנחלים. אז אומר הרב משפט פלא, איך הרב מצא את המילים להגיד את זה. מידת המלכות היא מידה כזאת, שהחיסרון והיתרון זה דבר אחד. כלומר, דווקא החיסרון של היותה של מידת המלכות חסרת אישיות עצמאית כביכול, זה היתרון שלה, כי זה מה שמאפשר לה להכיל בתוכה את כל המידות, ואז האישיות שלה כוללות את כל המידות כולן. אז אני אומר את זה בצורה אחרת עכשיו. מידת החוכמה היא רק חוכמה. הבינה היא רק בינה. וכן על זה הדרך. החסד, החסד, גבורה, גבורה, נצח, נצח וכו'. מידת המלכות היא הכל. היא החוכמה והבינה והדעת, החסד, הגבורה והתפארת וכו'. בואו תראו איך זה כתוב. מקור שתיים. מי שהוא ממידת המלכות, לטלה מגרמי כלום. אין לו מעצמו כלום. והיא מידה שהחיסרון, שאין לה מעצמה כלום, אבל זה מה שמאפשר לה את היתרון, להכיל בתוכה את הכל, ואז כל המידות יהפכו להיות האישיות שלה. והיתרון מתחברים בה, והיא מידה שהחיסרון והיתרון מתחברים בה בנושא אחד. כלומר, זה סוג של פרדוקס כזה, שדווקא החיסרון הוא זה שמאפשר את היתרון.
חבר'ה, אני לבד או שאנחנו ביחד? אני חושב שההסבר הזה, יחסית למושגים פנימיים, הוא בסדר. הוא סביר לגמרי. בסדר? רגע. עוד פעם. מישהו ממידת המלכות, לט למיגרמי כלום. והיא מידה שהחיסרון והיתרון מתחברים בה בנושא אחד. אומר הרב, אז אם מדובר עכשיו על אישיות, על אדם שהוא מידת המלכות, תכף נראה שמי נמצא בקואליציה הזאת של מידת המלכות, איזה נבחרת הקדוש ברוך הוא ברא ששייכים למידת המלכות, תכף נראה. ראוי הוא אדם זה, כרגע נדבר על אדם, תכף נראה אם מדובר על אומה וכו', תכף נדבר על זה. ראוי הוא אדם זה לספוג לתוכו את הכל. אדרבה, דווקא מפני שמידת החסד היא רק חסד, היא לא יכולה להיות גם גבורה. אז היא רק חסד, אז היא אחד מתוך עשר. דווקא מפני שמידת הגבורה היא גבורה, היא לא יכולה לספוג לתוכו את החסד. אז היא רק אחד מתוך עשר. דווקא מפני שמידת המלכות היא במרכאות חסרת אישיות, היא יכולה להפוך את כל המידות להיות האישיות שלה. וואו. ראוי הוא אדם זה, אז אם מדבר על אדם ספציפי, ראוי הוא אדם זה לספוג לתוכו את הכל. הנה הרב מסביר את זה. וכשהוא פונה אל הטוב, שהוא הכל שצריך להיות חל בתוכו, שהוא אמור להכיל אותו. כן, חל בחד ומכיל בחף. וכשהוא פונה אל הטוב, הוא מכיר אותו, אותה מידת המלכות, אותו אדם ששייך למידת המלכות, איך דלת למגרמה באמת כלום, איך אינו מעצמו באמת כלום, אז הרי הוא מוכן, יש לו הכנה, להיות ממולא מכל טוב, של כל המידות, כל התכונות, כל הצדדים, ואין בו שום סתירה. ויש בו באדם הזה שמסוגל להכיל את זה, ויש בו עומק העצמיות כל כך, אז יגיד אדם, רגע, אז המידות האלה הן חיצוניות לו, זה לא הוא. מידת החסד, האופי שלה זה חסד, אז היא באמת חסד. מידת הגבורה, האופי שלה זה גבורה, היא באמת גבורה. מידת המלכות זה סך הכל איזה דלי, איזה קערה, שמקבצת את הכל. אבל זה לא היא, זה חיצוני לה, זה לא היא. נכון, הרי התוכן שבקערה הוא לא הקערה. אומר הרב לא. מידת המלכות היא באמת הכל. התוכן שבה זה היא. אז דווקא מפני במרכאות שהיא הייתה חסרת אישיות, יש לה את האישיות הכי עצומה. כי יכולה להכיל בתוכה את הכל. רבותיי, זה דברים פנימיים פה. ולכן, ויש בו עומק העצמיות כל כך, זה לא איזה דלי שמכיל בתוכו מים. ואז המים חיצונים לדלי, הדלי הוא לא המים. אלא כל המידות החיצוניות האלה, הם באמת מידת המלכות. מה שהיה כביכול חיצוני לה, ברגע שהיא קלטה אותו, הוא הפך להיות עצמי לה. זה היא. אז היא באמת גם חסד וגם גבורה וכו'. ולכן, ויש בו עומק העצמיות כל כך, עד שהדברים המתקבלים בתוכו, כאן למשל מידת המלכות, כל התכונות, הרי הם עצמיותו ממש. זה לא סתם כלי קיבול המידות, אבל הכלי קיבול זה לא המידות. כלי הקיבול הוא המידות. כיוון שעצמיות מיוחדת גדרית, גדרית מלשון? גדר, הגדרה, גבול, כן? גדר עד כאן, לא מכאן, וכו'. כיוון שעצמיות מיוחדת גדרית שיש לכלל המידות, החסד, יש לו את הגדר של חסד, וכו'. כיוון שעצמיות מיוחדת גדרית בפני עצמו, אין לו כלל. אומר הרב, הנה מתחילים עכשיו להבין באיזה קואליציה נמצאת האישה. ומידה זו, רגע, עוד לא דיבר, תכף נדבר. ומידה זו, היא מידת כנסת ישראל בעצם, שהיא הטבעיות העצמית של האומה הישראלית, שהם ממעטים עצמם תמיד, והם מרגישים בקטנותם, מרגישים איך שכל המילוי שבהם אינו עצמי, שאינם אל הכלי לקבל אור ושפע מברכת השם העליון. אני רוצה לתת דוגמה לזה לפני, עוד אין שאלות, עוד 5 דקות שאלות. אני רוצה לתת דוגמה. חז"ל אמרו באחד המקומות, שאומות העולם נמשלו לשמש, ועם ישראל נמשל לירח. לכן בברכת הלבנה אנחנו נוהגים להגיד, בקידוש לבנה, עם ישראל חי, נכון? דוד מלך ישראל חי וקיים. מה זה קשור? חוץ מזה, איך זה יכול להיות? השמש, יש לה אור עצמי משלה. היא מהירה. והירח, אין לו אור עצמי משלו. הוא מקבל אור. אצל השמש זה אור פועל, אצל הירח זה אור נפעל. נכון? איך זה יכול להיות? הרבה הסברים. הסבר אחד, זה ההסבר. אומות העולם, במחאות, יש להם אישיות משל עצמם. במילים הפשוטות של העיתון שאנחנו מכירים, יש להם אגו. אז איך אמרו חז"ל? הקדוש ברוך הוא לא יכול לחול במקום שיש לו אגו, כי צפוף שם, מלא שם. אין מקום, צפוף. אז אומות העולם נמשלו לחמה במובן הזה שיש להם אור משל עצמם. לכן הם לא כל כך פתוחות לקבל את האלוקי בקרבם, כי האגו שלהם מפריע לאלוקי להתקבל שם. רגע, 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 שנייה. אבל ישראל נמשלו ללבנה במובן הזה שאין לנו אור משלנו. ודווקא מפני שאין לנו אור עצמי משלנו כמשל, אז מי יכול לחול בנו? האלוקי שבנו.
האבא שבבן. ולא הבן שבבן. אם כן, האבא שבבן, רגע, אם כן, האבא שבבן, זה בעצם המקור האלוהי, שהוא העצמי האמיתי שלנו. אז כשחזל אמרו, ישראל בני מלאכים, כשהקדוש ברוך הוא אמר עלינו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, וגוי קדוש, מה זה הביטוי הזה ממלכת? מה זה הביטוי הזה בני מלאכים? אנחנו שייכים למידת המלכות. נכון, המשנה בברכות אומרת, ישראל בני מלאכים, לכן זמן קריאת שמע, זמן תפילה, קצת יותר מאוחר, כי בני מלאכים קמים מאוחר. טוב, זה מה שנקרא צ'ופר של בני מלאכים, נגיד. אבל במובן העמוק, מה זה ישראל בני מלאכים? במובן העמוק, אנחנו שייכים למידת המלכות. אנחנו אומה שאין לה מעצמה כלום, ודווקא מפני שאין לה מעצמה כלום, היא יכולה להכיל בתוכה את הכל, אז היא יכולה להכיל בתוכה את הכל האיכותי, שזה הקדוש ברוך הוא שהוא מקור החיים, מקור הכל. הוא אומר, גם בסוף ההיסטוריה יכולה להכיל בעצמה את הכל, שהיא תביא את העולם לתיקון עולם. עם ישראל אחרי, לתיקון האנושות, לתיקון ההיסטוריה, לתיקון הבריאה, לתיקון העולמות. אז זה יוצא הפוך על הפוך. שמה שנראה לנו לפני רבע שעה, 10 דקות, כביכול חסר אישיות, הוא דווקא בעל האישיות היותר מלאה. לכן דווקא המידה הנפעלת, שהיא מידת המלכות, היא העמידה היותר פועלת, כי היא מסוגלת להכיל בתוכה את הכל. קודם כל תתפעלו מזה. זה מילים של ילדים בגן. בואו נתפעל פנימית מהדברים האלה. זה עצום. עצום. שאנחנו מתחילים להבין, למה למשל הזוהר אמר על יצחק אבינו, שהוא הבכיר שבאבות. ברור, כי הוא נפעל. היות והוא נפעל, הוא יותר פתוח לקבל את האלוקי דרכו. דרך אגב, זה מה שכתוב בחסידות צינור חלול. מה זה צינור חלול? כן, וליבי חלל בקרבי. מה זה חלל בקרבי? אני חלל. אני צינור. והקדוש ברוך הוא מתגלה דרכי. דרך אגב, למה נביא נקרא נביא? מלשון? ניב שפתיים, אומר המהר"ל. בלשון התרגומים הוא נקרא דבר. למה הוא נקרא דבר? מי מדבר דרכו? הקדוש ברוך הוא מדבר דרכו. נביא הוא נביא לא כי הוא מספר לנו עתידות. זה גננת. נביא הוא נביא, בלי לזלזל כמובן. נביא הוא נביא כי הוא הדיבור האלוהי. הוא הייתי אומר ככה, הוא מזיז במחאות את עצמו לגמרי, הוא כביכול עין מצד עצמו, והוא נעשה כלי לגמרי להופעת השם דרכו. אז מי הוא הנביא? השם שמופיע דרכו. זה מידת המלכות. אז יוצא רגע, אז בואו נחזור לעיקרון. שוצא. שכל מציאות שהיא מציאות נפעלת, היא יותר אלוהית מאשר המציאות הפועלת. אנחנו מתחילים להבין. ברוך אתה השם אלוהים לך העולם, שעשה אני כרצונו. אתה, הקדוש ברוך הוא, עשית אותי יותר רצונך. איך עשית אותי יותר רצונך? על ידי שבראת אותי במרכאות, איזה משפט נוראי פרימיטיבי, אני הולך להגיד עכשיו, בראת אותי חסר אישיות, אבל דווקא חוסר האישיות הזה, הוא יכול, הוא המנגנון, אם אפשר לומר, להכיל בתוכי את כל האישיות שהם יהיו האישיות שלי. קוראים לזה בשפה פשוטה, יש לאישה יכולת הכלה. זה יכולת ההכלה, זה מידת המלכות. דרך אגב, לכן היא נקראת קלה. זה לא עובר. היא נקראת קלה מלשון הכלה. ולכן מידת ההדינות, לא, ברצינות, ולכן מידת ההדינות, הרגישות, הסבלנות, דרך אגב, הגמישות, מידת הגמישות אולי עוד נעסוק בה, מידת הגמישות היא מידה מאוד חשובה. סליחה שאני אומר את זה, כן. אדם ממין נקבה הוא מאוד גמיש. סליחה, אני ממש מכילה לדוגמה, כן? אדם ממין נקבה הוא חי במחזוריות. מחזוריות בכל מיני תחומים. והמחזוריות הזאת, נגיד אפילו בוא נדבר במצב הרגשי. מצב רוח. מצב רוח זה דבר שיש לו חיסרון, כי הוא משתנה. אבל מצב רוח זה גם דבר שיש לו יתרון. כי אם הייתי עצבני עכשיו, עוד 5 דקות אני ממש רגוע. איזה יופי. וגברים לא משתנים? גברים הם עקשנים. בטח. עקשנים. עקשנים. לכן הגמישות, העדינות, יכולת ההכלה וכו' לשלוש נקודות, כל זה ביטויים נפשיים, מוסריים, מעשיים של מידת המלכות. ולכן כשאישה אומרת בבוקר בקוד השחר, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, שעשני כרצונה, מה היא אומרת? תודה רבה לך ריבונו של עולם שעשית אותי נפעלת. עכשיו, על גבי ההבנה העמוקה הזאת, אפשר לחזור לעולת ראייה. כשהאדם פועל, אז הוא מביא את עצמו לידי ביטוי. אז יפה מאוד שאתה מממש ומגשים, הכל נפלא, אדם צריך לממש ולהגשים. אנו לעולם הזה, עולם העשייה כדי לעשות. ברור. אבל היא גוף, אז זה הפרדוקס.
ברגע שאני מממש ומגשים, אז אני נהפך להיות מי? אני. אני כבר צובע, אפילו אם אני נובע ממקום אלוקי, כשאני מממש ומגשים בעולם הזה, אני צובע את האלוקי בצבע שלי. אז זה כבר לא אלוקי טהור. אז זה כבר אני. אז אדם ממין זכר מלא אגו. מה אתה, למה אתה עם פה פתוח? אתה מתפעל או מתפלא? מה? תיכנסו זבובים, תיכנס, תיזהר. רבותיי, הדברים שנותנים לנו כוח לעמוד פה על, ב, על, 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 על יד הסטנדרים האלה וכו', באמת, כן, שואת עצמי, מה נותן לי כוח ללמד, ברוך השם, וללמד וללמד? מה נותן לי כוח? מה שנותן לי כוח זה הפה הפתוח הזה. באמת. זה שאני אני לא בא לפה להרצאה. אני לא בא להעביר אינפורמציה ומידע, ואחרי זה שמים את זה בהפסנאות, ויאללה, ממשיכים את החיים איך שהיה עד עכשיו. לא. וואו, רגע, אם וואו, אז מה זה עושה לי עכשיו? איך אני עכשיו משדרג את עצמי, בונה את עצמי נכון? ישר כוח לפה הפתוח, נה להמשיך לפתוח. רופא שיניים. תסתכלו רגע שנייה, עוד דקה. תסתכלו רגע שוב במקום מספר אחת, עכשיו החצי השני הרבה יותר ברור. תסתכלו רגע. הנה יש לעומת זה. אולי נתחיל מההתחלה בחצי השני של פסקה 2. עם כל היתרון של האיש, הפועל והרושם את רשמי השפעתו ומפעלותיו בחיים ובעולם, וזאת התכונה ש... הייתי אומר ככה, זאת האחריות שמשלב בנו בעולם, לבנות את העולם, פרו ורבו, להפרות, להרבות את העולם, ברור. בכל התחומים. אז עם כל היתרון של האיש, הפועל והרושם את רשמי השפעתו ומפעלותיו בחיים ובעולם, הנה זה דברים שבטלוויזיה לא תראו למשל, הנה... יש לעומת זה גם כן יתרון לאישה הנפעלת. מה היתרון? שהיא עשויה בתכונה כזאת של קבלת רשמים. קפצנו לאורות הקודש, מידת המלכות, נפעלות, הבנו. יכולת להכיל את הכל. הלאה. בזה, עכשיו, מה החיסרון, היתרון שלה ביחס לחיסרון שלו? ברגע שהוא פועל, בזה שהפעולות של האיש, והתעוררות המעשה העצמיות, העצמיות, כשאדם מתעורר למעשה, האיש, ירשום האדם על ידן, כשאדם רושם את הפעולות האלה, פועל, בצמצום של כוחו החומרי והרוחני. עצם זה שאתה הופך להיות פועל, אתה כבר צובע את זה בצבע שלך, אתה כבר צמצמת. אתה לא פתוח להכיל את האלוקי, את האור הנקי, הצלול, כמו אצלה. ולכן, כשאדם כבר מביא את עצמו לידי ביטוי, פועל ויוכל לפעמים לסור על ידי זה מהמגמה האלוקית העליונה. אני רוצה לתת אולי דוגמה. מה הדבר הכי קשה? איזה פעולה רוחנית? היא הפעולה הרוחנית הכי קשה לאדם ממין זכר. תגידו את האמת. הכי קשה. איזה פעולה רוחנית? שאלתי אותם. איזה פעולה רוחנית היא הפעולה הכי קשה לאדם ממין זכר? אין לכם מושג. אני שואל זכרים עכשיו. כלומר, אני שואל אדמים עכשיו. אני אתן כמה אפשרויות. לימוד תורה, קיום מצוות, תפילה. מה הכי קשה? תפילה. תפילה הכי קשה. תפילה. זה רגש. לא, זה יותר עמוק. למה? כי תפילה זה ביטוי כזה שאדם מבטל את עצמו לגמרי. הוא צריך להסיר את האגו לגמרי, אני נפעל. אתה חונן הדעת, אתה מחיי האמיתיים, אתה מקבץ נדחי ישראל, אתה ברכנו, אתה, אתה. לימוד תורה, אדם מבטא את ה... אדם נפגש עם הלימוד דרך השכל שלו. אז משהו ממנו נפגש בצנרת, הייתי אומר שלא, דרך השכל עם התורה. אז זה לא אובייקטיבי, זה סובייקטיבי, הוא נגוע. כשאדם מקיים מצוות, הוא עושה פעולות, הוא עושה מעשים. הוא נגוע. כשאדם מתפלל, איך קוראים לזה בחסידות? ביטול היש. הוא צריך לבטל את עצמו לגמרי. לכן לאדם ממין זכר זה מאוד קשה. לאישה זה יחסית מאוד קל. כלומר, תפילה לאיש הרבה יותר קשה מאשר לאישה, ולימוד תורה לאישה הרבה יותר קשה מלימוד תורה לאיש. זה דבר מאוד עקרוני. למה? ברור. כי האיש הוא מלא אגו... כשהוא מתפלל הוא צריך להסיר את האגו לגמרי. זה קשה לו מאוד. אישה שהיא חסרת אגו, כשהיא מתפללת זה ביטול מוחלט. יש ביטול כזה אפילו היום, תפילת נשים. לא שמעתי ביטוי תפילת גברים, למשל. יש לך פתוח, זה טוב. בבקשה. זה התרגומים, ככה מתרגמים. נכון. דבר זה מנהיג ודבר זה דיבור. אז אם זה מנהיג, זאת אומרת שהוא פועל. מי זה המנהיג? כדי להיות מנהיג, אני אמור להיות נפעל. דרך אגב,
הגמרא מסרת חגיגה אומרת, אני הולך הישר, שכחתי את שמך אבל. משיקו, כן. הגמרא במסרת חגיגה אומרת, שעל שלושה דברים הקדוש ברוך הוא בוכה. צריך להבין מה הגמרא אומרת, גם בבינה לאמונה אנחנו בעזרת השם נעסוק בזה. שניים מהדברים, אחד שיכול ללמוד תורה ולא לומד, צריך להגדיר מה זה. הדבר השני, אחד שלא יכול ללמוד תורה ולומד, צריך להבין מה זה. אז עזבו את זה עכשיו בצד. דבר שלישי, פרנס המתגאה על הציבור. מנהיג שמתגאה על הציבור, מסביר המהר"ל. למה מנהיג ציבור נקרא פרנס? אפשרות אחת, כי הוא מפרנס את הציבור. אפשרות שנייה, כי הציבור מפרנס אותו. עכשיו אני שואל אותך משיקו. תגיד, ברמה החיצונית, המנהיג, הפרנס, הוא מפרנס את הציבור. אבל מה נותן כוח לפרנס לפרנס את הציבור? הציבור. הקדוש ברוך הוא שבו. כלומר, הבעיה של פרנס, הבעיה הפוטנציאלית של פרנס, שהוא חושב שהוא מפרנס והוא לא מבין שהוא מתפרנס. כלומר, אם פרנס, ככה מסביר המהר"ל, אם פרנס היה יודע, שיכולת הפרנסות שלו את הציבור, ההנהגה שלו את הציבור, אם היא כוח הציבור, מהכוח האלוקי שנמצא בציבור, נפלא. אבל אם פרנס חושב שהוא המנהיג והוא היודע והוא הקובע ושכולם יקפצו ולא מעניינים אותי, הקדוש ברוך הוא בוכה עליך. לכן מנהיג אמיתי הוא לא אחד שמנהיג את הציבור, הוא אחד שמונהג על ידי הציבור, אבל לא במובן של הסקר היומי של העיתון, במובן הפנימי של הדברים. הוא לא מתגאה לציבור. כל העוסקים עם הציבור יעוסקים עמהם לשם שמיים. לא כתוב כל העוסקים למעלה מהציבור. כל העוסקים עם הציבור. מנהיג אמיתי, כמו שהרב היה חותם את האגרות שלו. מישהו פה הזכיר את זה. עבד לעם הקודש בארץ הקודש. מנהיג אמיתי זה רק אדם שיודע שהוא עבד. מי שחושב שהוא מלך אין לו סיכוי. כלומר, מי שחושב שהוא מלך לא לפי מידת המלכות. דרך אגב, עכשיו זה נפלא. מלך ישראל, דוד מלך ישראל חי וקיים. מלך בישראל. מה זה מלך? אז אם נשאל ילד, מי זה מלך? מלך זה אחד שדופק על השולחן, כולם משתחווים. יש חוק, מקיימים את החוק. זהו. אבל לפי ההבנה העמוקה של התורה, מה זה מלך? מידת המלכות, מי שיודע להכיל את כולם. רגע, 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 שנייה, זה מלך. דרך אגב, אם הזכרנו דוד המלך, בואו נגיד עוד משהו. חז"ל אמרו על דוד המלך דבר מוזר ביותר. שלקדוש ברוך הוא לא היה שנים בשביל דוד המלך בהיסטוריה. באפסנאות של השנים, נגמרו שנים לקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח 70 שנה מהאדם הראשון ונתן לדוד המלך. מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא, אתה קובע את השנים, אתה מייצר את השנים. תן מיליארד שנה לדוד המלך, מה יש לך בא עם 70 שנה, צריך לקחת הלוואה מהאדם הראשון? מה זה הסיפור הזה? אלא חז"ל רצו להגיד דבר עמוק מאוד. דוד המלך הוא התמצית של עם ישראל. הוא התמצית של מלכות ישראל, הוא התמצית של ממלכת כהנים. הוא התמצית של ישראל בני מלכים. ישראל מידת המלכות. אז דוד המלך לת לו מגרמי כלום. זה שהקדוש ברוך הוא לקח 70 שנה מהאדם הראשון, זה מקביל לשמש ששם נמצא במרכאות האור, אבל שם נמצא האגו. ושם לא יכול לחול האלוהי. בדיוק. אם כן, האישה נמצאת בקואליציה טובה. היא נמצאת בקואליציה של עם ישראל, מלכות ישראל שבה ידי ביטוי בדוד המלך. יפה. איזה מדרגה. אז האיש הפועל עם כל חשיבותו, ולכן תרף נראה ומברך שלא עשה לי אישה על היותו פועל, יש יתרון בנפעלות, היתרון היותר אלוהי שעשה לי כרצונו. אבל בעולם הזה יש גם יתרון בפעילות. אז האישה היא יותר מעין עולם הבא. והאיש הוא יותר מעין עולם הזה. לך אגב, לכן אומר המהר"ל בדרוש של התורה ובעיר הגולה, בסוף בעיר הגולה שמה, שהאישה, על פי גמרא בסוכה, נשים שעננות וכו', שהאישה היא יותר מוכנה לעולם הבא. לכן מכאן גם ראיה למי שסובר שחומר וצורה במהר"ל ביחס לאיש ואישה, הכוונה שהאישה חומרית והאיש רוחני, זה לא נכון, כי המהר"ל כותב במפורש שם שהאישה יותר מוכנה לעולם הבא, על פי הגמרא. וכו'. אלא כמו שאמרנו, חומר וצורה, כלי מקבל רשמים או כלי רושם רשמים. גולם מול שר צורה. זה חומר וצורה במהר"ל. בסדר? בבקשה. דיברת על עניין של המלכות מאחלת בתוכה את כל המידות. אפשר להגיד כל שלא הבנתי זה שהמלכות היא גם בתוך החסד, שהחסד עומד לבד ואין... לא, המלכות כוללת את הכל. לא, אבל השאלה אם יש גם טיפה מלכות בחסד. יש בכל מידה יש את כל המידות וזה מחולק לעשר עד אינסוף. השאלה אם זה דו-כיוון. זה לא ברמה הדו-כיוונית הזהה. כלומר, זה חסד במלכות, זה לא מלכות בחסד, אם זה מה שאתה שואל. זה לא אותו דבר. עכשיו, עוד משפט אחד שאני לא כל כך מסכים עם המשפט שאני הולך להגיד, לא כל כך מסכים, אבל הוא קצת נכון, ותחשבו על זה חומר למחשבה. בדרך כלל אדם ממין נקבה יכול להתחתן עם הרבה מאוד סגנונות של אדם ממין זכר. אדם ממין זכר ממש לא יכול להתחתן עם הרבה מאוד סגנונות של אדם ממין נקבה.
זה נכון או לא? אדם ממין זכר, יש לו איזה ציור אחד, איך צריכה להיראות אשתו. עכשיו, הציור הזה הוא ציור, הייתי אומר, שיש לו גבולות גזרה יחסית מתוחמים. הוא, מה שנקרא, טבול הרס, הראש בטטה, לא יכול לשנות. בסדר? בדרך כלל אמרתי. אדם ממין נקבה, זה משהו הרבה יותר מרחבי. הרבה יותר כללי. זה נכון? כן. זה בא מפה. מה, אתה לא מסכים? טוב, חזן אמרו, חזן אמרו, אוי לו לדור שבניו נקבות, אמרנו זה כבר. טוב, בואו נשמור את הוויכוח הזה לפעם אחרת. בסדר, אמרתי, אני בטוח, אני ידעתי שזה יעורר תגובה, אבל אצל האישה זה ודאי נכון. אישה יש לה יכולת אכלה, ולכן היא באמת יכולה להכיל הרבה מאוד, כלומר, הייתי אומר ככה, הקווים האדומים או גבולות הגזרה של האדם הנשי הם הרבה יותר רחוקים מאשר גבולות הגזרה אצל האדם הנקבי. אצל האדם הזכרי, סליחה. מה? להם יש אביר הסוס לבן, זה הביטוי. והאביר הזה יש לו הרבה סוגי אביריות, הוא יכול להיות. שליטה, כן. הגאון שליטה. כן. אתמול הייתי בשיעור, אמרתי זה כבדיחה. חשבו שאני דובר אמת. לא. לא, דרך אגב, זה היה קצת עצוב, כי זה היה שיעור לציבור חילוני, ולצערי לא רב, הם האמינו, שכשאומרים שליטה, כאילו, שליטה, כבוד הרב, הגאון. כל אחד נהיה כבוד הרב, הגאון, הגדול, מעוז ומגדול, עוקר ערים תוכנם בזה, שליטה. מה זה מצחיק? בדורות הראשונים, בדורות הראשונים שהיו אומרים על רב גאון, הוא היה צריך להיות גאון. כשאמרו עליו קדוש, הוא היה צריך להיות קדוש. היום על כל איזה אברכון אומרים גדול, קדוש, גאון. מה זה? איזה מין דבר זה? מה זה מצחיק? תסתכלו בספרות ראשונים, בספרות אפילו ראשוני האחרונים. על מי נאמר גאון? תקופת הגאונים, רב סעדיה גאון. רב שריר הגאון, רב החי גאון. כמה גאונים יש שם סך הכל? והם היו גאוני גאונים. ובדורות אחריהם כמובן. היום ככה מחלקים תארים, אם לא... כל אחד צדיק בא לעיר. מה זה? מה זה מצחיק, אמיר? זה מה שמרחיק אנשים מתורה. איך חזל אמרו? גדול מרבן שמו. מכל התארים, השם שלך זה הדבר הכי גדול. צד האמת. אני תמיד אוהב להגיד לדני, גדול מרבן שמו. דני, זהו. אמרת הכל. כן או לא? כן. בלי תארים, בלי כל מיני זה. עכשיו אני לא מזלזל חס ושלום בתארים האלה. אבל קצת זהירות, קצת זהירות. קצת אמת בזה, קצת יחסיות. והכי חשוב, הכי חשוב, לא מצד התארים האדם. פעם הרב קוק, יש ספר נקרא, אני חושב שראיתי פעם שם, ספר נקרא הסכמות הראייה. הסכמות שהרב קוק נתן לספרים. אולי באיגרת הוא כותב, או שבספר שם, אני לא זוכר. אז באחד המקומות הרב אומר על עצמו, כותבים עליי כל מיני דברים, הרב, הגאון וזה. אומר, אז הוא אומר, זה מאוד מתסכל אותי, כי אני יודע שאני לא זה. אני לא שם בכלל. הוא אומר, הדבר היחידי שמנחם אותי בזה, זה שאם מה שאנשים אומרים עליי, זה מה שהם חושבים, אם מה שאנשים אומרים זה מה שהם חושבים, זה אומר שאני יכול כנראה להגיע לשם. אז זה גורם לי, זה מאתגר אותי להגיע לשם. זאת הנחמה שיש לי מכל התארים האלה. ככה צריך להסתכל על זה, ולא להפך. לא להיכנע לבעיה הזאת. כן, בבקשה. שאלה, דבר ראשון, המידות, זה המלכות שלהם גרים. השאלה אם במלכות... לא שמעתי, המידות זה... כל מידה, זה המידה שלה, לא צריך לעשות לגלל. השאלה אם אישה... לא שומע, כל מידה... אפשר לדבר. כל אישה, היא צריכה לגלות את המון שלה, שהיא בעצם המות הכוללת אותו, שיש בה איזה בלי שהיא תגלה את זה אפילו. אישה באופן טבעי יש לה את זה. יש בה את כל הדברים האלה, צריך לעשות גלול. לא, יש לה את זה. כן. אתם רואים, הם לא מבינים את זה. ממש לא. אבל יש לה את האופציות, לאישה יש את האופציות להיות כאן. דרך אגב, תראו לאיזה פרדוקס, רק שיהיה עוד משפט אחד, תראו לאיזה פרדוקס הגענו. הגענו למצב שבעצם, היא נקראת בתורה נחש, אבל בעצם מי הנחש האמיתי? הוא. דרך אגב, גבר אמרנו, גבר זה לא מילים של תורה. בסדר? אדם וחווה. כן. אישה, האישיות שלה היא אישיות נפעלת, ככה כבר הוא ברא אותה.
ולכן היא מידת המלכות, ולכן היא שעשה כרצונו, ולכן היא הרבה יותר אלוהית מאשר האיש. זה לא שיש לה את האופציות, אמרנו ש... מה זה אופציות? מה, היא בוחרת אופציות? לא, יש לה את האופציות להכין. אבל זה לא, יש לה, היא לא קנתה את זה, אבל היא לא קנתה את זה בדוכן פייס, היא נבראה עם זה. ככה גם הוא ברא אותה, הוא ברא אותה נפעלת. היא לא צריכה לכתוב תפוזים של נפעלות, היא כזאת. לא, לא כמו. בשום פנים אופן לא. לא כמו, דניאל בבקשה. למי יותר קל להתקלקל? ברור של האדם עם זכר. מה? איך? עוד פעם, אני אגיד את זה ככה. אני אגיד את זה ככה. מצד המהות, אני חוזר על השאלה, למי יותר קל להתרחק מבחינה רוחנית? נגיד ככה. מצד המהות, היות והיא יותר רוחנית, והוא פחות רוחני, לא יותר קל להתרחק. מצד, רגע, מצד הגילוי של המהות במציאות, הרי מה אמרנו? היא נקראת חווה כי הייתה עם כל חי. מה זה עם כל חי? היא שייכת לחיים רחבים. אז יש לה הרבה כישרונות חומריים שבתוכם יכולה לנפוח את הנשמה האלוקית שלה. אבל היות ויש לה, הייתי אומר, פוטנציאל של חיים חומריים, שאולי חד ושלום האלוקי לא יתנפח שם במרכאות, לא יחול שם, אז יכול להיות שלה, מבחינת המציאות, יש לה פוטנציאל יותר, הייתי אומר, להתקלקל מאשר הוא. אז מצד המהות היא יותר אלוקית, הפוטנציאל שלה להתקלקל פחות. מצד סדר הופעת המהות במציאות, היא נקראת חומר, על פי המערה. למה? יש לה חיים רחבים, יכולה להופיע את כל ה... זה, כן, זה עוד הסבר. יכולה להופיע את החיים הרחבים האלה בתוך החומר. אז מצד המהות, יש לו יותר אפשרות להתקלקל. מצד גילוי המהות במציאות, יש לו אפשרות יותר להתקלקל. קיצור של נחשים, כל אחד עם הנחשיות בבעיה שלו. מה השאלה? למי יותר קל לחזור בתשובה? עוד פעם, אותה תשובה? מצד המהות לה? מצד המציאות? אולי לא. מה? תגיד לי, בנות במדרשה, כמה זמן הן צריכות? שנה. מה עושים אחרי שנה? יאללה, לעוף. יפה, בני האדם ממין זכר בישיבה. בני האדם ממין זכר בישיבה. 7 שנים. כלומר, התהליך הרוחני... התהליך הרוחני שעושה אדם ממין נקבה הוא הרבה יותר קצר, כי הוא הרבה יותר עמוק, כי הוא כבר נופל, הייתי אומר, על תשתית מוכנה. יש קרקע פוריה לקבל את כל המהלך הרוחני המעשי הזה. כלומר, המהלך הרוחני הבכירי הוא נופל, הוא חל על תשתית שהיא כבר מוכנה לקבל אותו, כי שעשה אני כרצונו. התהליך הרוחני שלה הוא יהיה מצד אחד הרבה יותר קצר, וגם מצד אחר הוא יכול להיות גם הרבה יותר עמוק. לעומת התהליך הרוחני של אדם ממין זכר, הקרקע היא פחות פוריה. התשתית היא פחות נמצאת. אז צריך גם תהליך הרבה יותר ארוך וגם החפירה הרבה יותר עמוקה כדי להתגבר על כל המעקבים וכולי, 3 נקודות. אבל למה השאלה הזאת מעניינת אותך? סתם. טוב, סתם ספר תורה, תפילין ומזוזות. כן. כשאני אומר שלא עשה אני אישה. עוד לא למדנו את זה עד הסוף. עוד לא למדנו את זה. עוד לא למדנו את זה. כן. נעזוב. אנחנו בארץ ישראל. למה אחינו הספרדים נוהגים לפי חלק מהדעות לא לומר שם השם על שעשה אני כרצונו? שאלה, נעזוב את הרגע. כן. רגע, עוד משפט אחד, סליחה שנייה, בעקבות השאלה שלך. אני רציתי לומר לפני שבוע, ועכשיו זה יוצא מצוין, עכשיו זה הזמן להגיד את זה, אני חושב יותר טוב. אמרנו שיש 3 ברכות בברכות השחר, שהן בלשון שוללת. נכון? כלומר, שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני אישה, שלא עשה אני עבד. אז הרב מסביר למה זה בלשון שלילית. אז אמרנו כי יש כאן איזה מעלה עליונה שאין מילים חיוביות להגיד אותה. נכון? עם ישראל אפשר להגיד מה הוא כן, אפשר להגיד רק שאני לא גוי. בסדר? בן חורין אין סוף, אז רק אני אומר שלא עשה אני עבד. יפה. שלא עשה אני אישה, אין סופי. תחשבו על זה. כן, סליחה. בבקשה. כן. רגע, רגע. הזמן שלנו כבר... לא משנה, אחר כך. אחר כך, כן. שנייה. חבר'ה, אני הבטחתי, נסיים את השיעור בזמן, זה לא אופר כלפי השיעור הבא. כן. כן, אישה היא יותר רחפנית. אישה היא יותר אלוקית. החיבור והקישור שלה אל הערכים האלוקיים, הרוחניים, הם יותר פשוטים. לעומת אצלו, שיותר קל אל הערכים החומריים להתחבר.
דרך אגב, אני רוצה רגע להגיד אולי איזה משפט שיכול קצת לעשות סדר בסיפור הזה. מצאנו לכאורה שני ביטויים בחזל, שלכאורה נראים הפוכים. מצד אחד, חזל אמרו, למה התורה נקראת תושייה? כי היא מתשת כוחו של אדם. אז אדם ממין זכר, שצובה בעיקר, לא רק הוא, גם היא צובתה, אבל נעזוב את החשבון הזה, ללמוד תורה, למה דווקא הוא צובה ללמוד תורה, ובעיקר בכמויות ובהיקפים ובהתמדה ובאיכויות שהוא צובה? למה? כי יש לו יצרים חומריים כאלה חזקים, אז התורה תתיש אותו. אני אגיד את זה בצורה אחרת. בחור ישיבה שחוזר הביתה, אחרי יום שלם של לימוד תורה, הכוחות החומריים שלו קצת נרגיעו. בסדר? ולכן כל אדם ישראל צריך לקבוע תורה. יוצא לפי זה, שמה התורה עושה? מחלישה את האדם. מצד שני כתוב במקומות אחרים, הפוך בדיוק. אדם לומד תורה, מה זאת אומרת? הוא מקבל את העצומות, הוא מקבל עוז, הוא נפגש עם מקור החיים. אז לא הבנתי, אז תורה מתשת או תורה מעצימה? תלוי על מה אתה מדבר. אם אתה מדבר על הצד הרוחני, התורה מעצימה. אם אתה מדבר על הצד החומרי, התורה מתשת. נפלא. אז את מי התורה צריכה להתיש? את האיש. איזה צד היא צריכה להתיש? את הצד הבהמי שלו, כי הוא חזק אצלו. ואצל האישה התורה מעצימה את הצד הרוחני שלו. אני אומר עכשיו משפט שגם אני לא מסכים איתו. כן, אבל הוא קצת נכון. אם האישה, האדם הנקבי, לא היה מתעסק עם דברים חומריים, אפילו ברמה של תפקוד בית, בסדר? מבשל תולה וכו', כן? אז היא הייתה נהפכת לכדור פורח. אז היא חייבת לחזור אל הקרקע. הן מבינות מצוין. היא הייתה מאוד רוחנית. היות והיא רצונו, אז היא הייתה מאוד רוחנית. אז כדי ליצור איזון בין רוח לחומר, בין נשמה לגוף, צריך להחזיר אותה קצת למציאות. קצת מטבח, כביסה. זה נשמע פרימיטיבי, עוד פעם, ונה לחבר את זה לכל השיעור הזה. רגע, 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 שנייה. עכשיו, אם הוא לא היה בא לבית המדרש, בין אם זה ישיבה, בין אם זה לקבוע איתם לתורה, מה היה קורה איתו? חס ושלום היה בהמי. אז אומרים לו, לך תלמד תורה, קצת תרחף. כל אחד צריך, הייתי אומר, לאזן את הנטייה הטבעית שיש לו. אז היא יותר רוחנית, היא צריכה להיות יותר מעשית ברמה הטכנית. היא יותר רוחנית במהות, בבחירה היא צריכה להיות יותר מעשית. הוא יותר חומרי במהות, בבחירה הוא צריך להיות יותר רוחני. טוב, נעצור פה, זה לא פשוט, יישר כוח.